המסירה היפה של טל בנין, כדור בחצי גובה, מרדכי ראשון, והכדור בחוץ. יעקב הלל משחרר את הכדור לנימני, נימני שם חופשי באגף, לעברו של זוהר, זוהר משאיר את זה לאחור, הנה הביתה, וצ'אנו בודד! איזו ביתה של מליקה, איזה ריחוף יפה של צ'אנו. הנה תראו את הסטת הכדור של זוהר עכשיו לאחור, ומליקה משחרר ביתה חדה, אבל זינוק מצוין של צ'אנוב מציל שער בטוח. אמיר שלח משגר את הכדור לעברו של דריקס, דריקס מנסה לברוח מבנאדו, מצליח לעשות את זה, מוציא את הכדור, זוהר, והכדור נעדר. טל בנין, האיש שהציל עכשיו שער למכבי חיפה, איזו הזדמנות למכבי תל אביב. בואו ונראה מה קרה שם. הנה דריקס מצליח להשתחרר מבנאדו, אולי שם הייתה אפילו עבירה של דריקס על בנאדו, מוציא את הכדור לזוהר, ועכשיו בנין, האיש שמציל את שערו. עכשיו אבי כהן, ראובן עטר בא אל אבי כהן, שוהם שם לידו, כדור הולך לשוהם. עכשיו הכדור אצל נימני, לא מצליח לעבוד על הבוקרת, והכדור אצל אהרוני. כדור ארוך של אהרוני לעברו של איתי מרדכי, פולוקרוב בא אל מרדכי, סיבוב טוב של מרדכי, עדיין מרדכי מעל אוברוב, והכדור הזה ברשת! 1-0 למכבי חיפה! איזה מבצע מצוין של איתי מרדכי! דקה 22, מכבי חיפה 1, מכבי תל אביב 0! מרדכי עובד על הרוסים של מכבי תל אביב! הנה זה התחיל בכדור הארוך של איתן אהרוני, עכשיו נגיחה אחת ומרדכי עכשיו מקשיט מעל אוברוב שיוצא, וזה נוחת איכן שזה צריך לנחות, עמוק בתוך השער של מכבי תל אביב. איתי מרדכי אחת, מכבי תל אביב אפס. עכשיו ההטייה היא של ברקוביץ', איזו עבודה יפה של אייל ברקוביץ', שליטה מצוינת יש לו בכדור, והמסירה מגיעה לכתובת לאיתי מרדכי, מנסה להסתנן קדימה ויש שם עבירה. מרדכי מוכשל על ידי קלינגר, כדור חופשי לזכותה של מכבי חיפה. איתי מרדכי נמצא בתנופה וקשה לעצור אותו, וקלינגר מפיל אותו. כדור חופשי למכבי חיפה. ברקוביץ' ואתר ליד הכדור. גם טל בנין שם. השלישייה הזו בוחנת את החומה, ובנין לוקח את הביתה, והכדור במשקוף! איזה טיל אדיר של טל בנין! המשקוף בא לעזרת מכבי תל אביב. בואו ונראה שוב את הביתה האדירה הזו של טל בנין, ביתה שלא הייתה מביישת גם את רונלד קומן. תראו איך הכדור הזה עולה ומכניע את אוברוב, והמשקוף מזדעזע, ושערה של מכבי תל אביב ניצל. כדור אדיר. עכשיו מליקה, בנין בא מאחור, מנסה לסגור אותו, עדיין מליקה, תראו את השאיטה הזו של מליקה, זה פשוט לא יאומן, משחרר את זה לדריקס, דריקס במצב מצוין, מנסה להיכנס ונבלם לקרן. ממש בשנייה האחרונה, בנאדו שולח רגל ובולם את דריקס שנשלח במסירה מצוינת על ידי מליקה לתוך הרחבה של חיפה. זוהר עם כדור הקרן למכבי תל אביב. כדור מסובב לתוך הרחבה וזה ברשת! 1-1! ניר קלינגר, האיש שחוגג את השוויון למכבי תל אביב. ואנחנו נמצאים בדקה ה-35. הנה כדור הקרן המסובב של סוהר. קלינגר גבוה מכולם, מסיט את הכדור הזה לפינה הנגדית. וזה ברשת, שוויון אחת. אבוקרט, אתר, שוב אבוקרט, שוב אתר, שוהם דולק אחרי אתר, אתר מכניס את הכדור פנימה, מסירה מצוינת לברקוביץ' בעיטה, ואוברוב קולק! איזו התקפה יפה של מכבי חיפה, אבל כדי להכניע את אוברוב, מר ברקוביץ' יודע שצריך לבעוט יותר חזק ויותר מדויק. תראו את המסירה הזו של ראובן אתר, ואת ההסתננות היפה של ברקוביץ',
אבל זו בעיטה חלשה. בנין היה שם, שהוציא את הכדור לעברו של ברקוביץ'. איתי מורדכי ויניב כהן יוצאים קדימה, מחכים למסירה מברקוביץ'. הנה המסירה, מצב מצוין למורדכי. ההזדמנות ל-2-1, כן! 2-1 למכבי חיפה. איתי מורדכי עושה זאת 8 דקות בתוך המחצית השנייה. השער השני שלו במשחק. מכבי חיפה חוזרת להוביל. ותראו את המסירה הנפלאה הזו של ברקוביץ'. הוא שם לב של מורדכי לא נמצא בנבדל. עכשיו אין שם נבדל. מסירה נקייה ומורדכי עושה עבודה מושלמת. אוברוב יוצא, לא מצליח להטות אותו. ומורדכי מוצא את הפרצה והכדור ברשת. מכבי חיפה 2, מכבי תל אביב 1. עכשיו זהו קלינגר. נתקל שם ביניב כהן ויש עבירה. כדור חופשי למכבי תל אביב. אנחנו 10 דקות בתוך המחצית השנייה. מכבי חיפה 2, מכבי תל אביב 1. זהו קלינגר. אבי כהן. זוהר. מנסה להכניס את מליקה, אבל הכדור נשאר אצל נימני. מכניס עכשיו את דריקס, מצא מצוין את דריקס ואיתה, וצ'אנו בודד! ועוד הזדמנות אחת, והכדור במשקוף! ועכשיו מורדכי שם, וההגנה של מכבי חיפה מנקה. אוי אוי אוי, איזה מזל למכבי חיפה. הנה ההזדמנות של דריקס, ותראו את העדיפה המצוינת של צ'אנוב. ועכשיו יש לנו שם עוד בעיטה של מליקה והמשקוף לעזרת מכבי חיפה. כדור עכשיו אצל אבו קראט. יניב כהן משחרר לאחור את הכדור, לחרזי. חרזי מנסה לפתוח לצד השני לעברו של אהרוני. האם אהרוני יצליח להגיע לכדור הזה? הצליח להגיע לכדור הזה. ואבי כהן מוריד את הכדור לעברו של אבי נימני. ונימני מתנהל בחופשיות מול טל בנין. פולוקרוב יצא קדימה, התיקול של בנין, אבל זה נשאר אצל הצהובים עם שוהם. עכשיו עם הלל מול ברקוביץ'. הנה המסירה של הלל קדימה לדריקס, משאיר את זה למליקה. עכשיו זוהר בא, יכול לבעוט, זוהר מכניס את מליקה והכדור ברשת! 2-2! יופי של שער של מאיר מליקה. אנחנו נמצאים בדקה ה-59. איזה חצי גמר נפלא יש לנו הערב באצטדיון רמת גן. הנה שוב המהלך הזה, הכדור אצל זוהר, הוא מנסה להיכנס לבד, זה מגיע למליקה, ותראו את הסיום הנפלא הזה של מליקה. לצ'אנוב לא היה סיכוי. יעקב הלל, מורדכי דולק אחרי הלל, והכדור למליקה. עדיין מליקה, אשאיר את זה לנימני. נימני לעברו של שוהם. שוהם מכניס את הכדור שוב למליקה. מליקה לזוהר, מצב מצוין, זוהר מול צ'אנוב, וזה ברשת! 3-2 למכבי תל אביב! עכשיו מליקה מחזיר לזוהר, וזוהר מוצא את הרשת של מכבי חיפה. אנחנו נמצאים בדקה ה-63, 4 דקות אחרי השוויון. הנה הכדור אצל מליקה, הוא מבחין בזוהר שחותך בהגנה של מכבי חיפה, וממצב כזה אסור להחטיא, והכדור בשער. 3-2 למכבי תל אביב. עכשיו זוהר עם הכדור מול אבו קראט. אבי כהן ביקש את הכדור, זוהר מנסה להכניס את זה פנימה, הכדור מורחק, זוהר עם הבעיטה והכדור במשקוף. מליקה על הכדור החוזר, חיכה והכדור מורחק. איזו בומבה של איציק זוהר, דבר כזה עוד לא ראיתי כאן. עוד מבט אחד לביתה האדירה הזו של איציק זוהר. תראו את הכדור איך שהוא טס ויורד מן המשקוף אל הקרקע. איזו ביתה אדירה. נימני, מסירה טובה של נימני לאבי כהן. ההגנה של חיפה פשוט פרוצה עכשיו. אבו קראט מחפה, אבל עדיין ההתקפה היא של מכבי תל אביב. נימני מוצא את יעקב הלל, חופשי לחלוטין באגף השמאלי. מליקה מבקש את הכדור, מגיע לאבי כהן, וזה מפתיעים! 4-2 למכבי תל אביב! אף אחד לא שומר עליו, למה שהוא לא יבקיע? אנחנו בדקה ה-71, מכבי תל אביב 4, מכבי חיפה 2, והנה שוב המהלך הזה. יעקב הלל יכול למסור למליקה, אבל הוא מבחין שם באבי כהן, תראו, פנוי לחלוטין, והוא מנבט את הכדור פנימה. 4-2 למכבי תל אביב. ניר, לא נמאס לכם? אני חושב שנצח לא נמאס לעולם.
אז מי שחווה את החוויה הזאת פעם אחת לא רוצה לאבד אותה. אתם נורא רוצים את הדאבל, נכון? אנחנו גם רוצים, ואני חושב שגם מגיע לנו לאור היכולת היום ובמשך העונה. ניר לוין, זה לא נשמע...